של אויבים היא השמדת מדינת ישראל. ואני אומר לכם, ואני אומר להם... נכנס לביצוע, אני מזהה שתי דמויות חמוש, שתי דמויות מאחורי אחד מהמבנים, נכנס לביצוע. 2-3, שגר. הגיעה טובה. אנחנו השמדנו מטרה אחת שהייתה 20 מטר מהטנק מאחורי גדר. יכול להיות שיש לנו תנועה, יש איזה תנועה מתחת לצרכה. 2-3, שגר. מבין, אני רשאי אצלך, נכון? רשאי. מסר שיהדהד לדורות. המטרה שלו זה השמדת מדינת ישראל. ואני אומר לכם...